ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה לעילוי נשמת המנוח לייב בן אלכסנדר מנוחתו עדן, ולרפואת לונה בת רגינה ואילנה בת מרים, רפואה שלמה מהרה. להצלחה וזיווג הגון יעל בת בתיה והילה בת בתיה מהרה. זרע חי וקיים, מורן בת יוכבד ורעינת בת יוכבד. בהצלחה ופרנסה בשפע למשפחת קלימיין ונחמיאס. והערב יהיה גם לעילוי נשמת הוריי היקרים, אבי מורי יחיא זכריה בן עווד ואמי הורתי רומיה בן צלם מנוחתם עדן. פרשת השבוע, יש ללמוד הרבה דרך ארץ. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. אמרו חכמים זיכרונם וברכה, כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה הימנו. אתם שומעים איזה דיבור? מה זה? כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה הימנו. תדע לך שכן הוא, צא ולמד ממשה אבי החוכמה, אבי הנביאים, שהוציא את ישראל ממצרים, ועל ידו נעשו כמה ניסים במצרים ונוראות על ים סוף, בעלה לשמי מרום, והוריד תורה מן השמיים, ונתעסק במלאכת המשכן. ואחרי כל זאת, לא נכנס לפני ולפנים עד שקרא לו הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויקרא אל משה. אם משה היה נכנס בלי רשות, אפילו שהתורה העידה עליו שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים, וכדבר איש אל רעהו, שהיה לו כוח לעמוד ולשמוע את דברי השם, מה שכל ישראל לא היו מסוגלים, והוא שהקים את המשכן בסופו של דבר, אם היה נכנס בלי שהשם יקרא לו, היה נאמר עליו שנבלה טובה ממנו. וכשם שהייתה הנהגת דרך ארץ מצד משה רבנו כלפי המקום, כך כביכול נהג המקום במידת דרך ארץ בדיבורו עם משה רבנו עליו השלום. כמו שמצינו בגמרא ביומא דף ד' עמוד ב', שעל כל דיבור ואמירה קרא השם למשה, כמו במראה הסנה, ומשה ענה הנני. מכאן נמדה תורה דרך ארץ, שכל המדבר עם חברו צריך שיקרא אותו בשמו ואחר כך ידבר איתו. זאת אומרת דרך ארץ שאדם קורא בשם חברו לפני שמדבר איתו. מאיפה לומדים? מהקדוש ברוך הוא בעצמו. וידבר השם אל משה לאמור, ויקרא השם אל משה, ויאמר השם אל משה. זאת אומרת, תמיד מקדימים קריאה לפני דיבור. אז כשם שהתנהג בדרך ארץ משה רבנו כלפי המקום שלא נכנס בלי רשות, ככה הקדוש ברוך הוא נהג בדרך ארץ כלפי משה, הגדול עם הקטן, שלא מדבר איתו עד שקורא לו בשמו, ואז הוא עונה לו הנני. בכלל התורה כשמתחילה בבראשית ואומרת שהקדוש ברוך הוא קרא לאדם הראשון ואמר לו אייכה, אז זה גם כן ללמד דרך ארץ, כדי שלא ייבהל שפתאום הוא פונה אליו, אז הוא משמיע הכל, כי האדם שמכחכח בגרונו בשעה שנכנס לבית, לא נכנסים לבית ישר, אתה יכול להבהיל מישהו, אז או שנוקשים בדלת או ש
ככה משמעים קולות, שידעו שמישהו נכנס לו ייבעלו. זה נקרא דרך ארץ. וכידוע דרך ארץ קדמה לתורה 26 דורות, מאדם הראשון עד משה רבנו, 26 דורות עד שניתנה תורה, מה היה בעולם? דרך ארץ. איך משיגים דרך ארץ? השכל שנטע הקדוש ברוך הוא בצלם אלוקים של כל הברואים שנבראו, יש בו כדי השגה של דרך ארץ. ומי שאין לו דרך ארץ, ואפילו אם יהיה תלמיד חכם, ואפילו אם יהיה משה רבנו, נבלה טובה ממנו. זה האלף בית של אדם בכלל. והנה לאחר התבוננות, הדברים מופלאים. כיצד ניתן ללמוד הלכות דיבור של חולין, מעניין הנבואה שהיא מפלאי חסדי השם יתברך עם האדם בחיר הבריאה. איך אני לומד הלכה של דיבור של חולין, איך מדברים? מעניין של נבואה, שזה פלא אלוקי שעושה הקדוש ברוך הוא עם בחיר בריאה. כן, ובכל נבואה. דהיינו, כל נבואה זה פלא גדול. ויתרה על כך נבואתו של משה רבנו עליו השלום, שאמרו חכמים זכרונם ברכה שתנאי הדיבור עמו בכל עת היו ממש כמו במתן תורה. כל פעם שדיבר הקדוש ברוך הוא עם משה רבנו, זה היה בדיוק כמו בעת מתן תורה ובקול של מתן תורה. לכן אמרו חכמים בתנחומה שמשה רבנו היה גיבור שאין גיבור כמותו, שישראל עומדים לפני הר סיני ולא יכלו לשמוע את כל הדיבור, ומשה לא ניזוק כשהיה שומע את הדיבור. שהרי מבואר בגמרא בשבת פ"ח שעל כל דיבור ששמעו ישראל יצאה נשמתם. ואילו למשה רבנו היה דיבור כאשר ידבר איש על רעהו. ודיבור נפלא כזה שהיה מדבר הקדוש ברוך הוא עמו, ודאי היה בחיבה יתרה ובכבוד נפלא. שהשם יתברך קורא לו משה, משה. והוא אומר הנני. אבל מה מקום יש ללמוד מכאן לאדם המדבר עם חברו? איך שהקדוש ברוך הוא מתנהג בדיבורו כלפי משה, ואיך משה מתנהג כלפי הקדוש, מפה אנחנו נלמד כיצד אני צריך לדבר בענייני חולין עם בני אדם. אבל חכמים זכרונם ברכה לא זו בלבד שלמדו מכאן את חובת הדיבור לכל אדם ועם כל אדם, אלא שפסקו דינו של המזלזל במידת דרך ארץ זו ואמרו שנבלה טובה הימנו. והדברים מבהינים, שהרי חכמים זכרונם וברכה השרישו בלשונם שלעולם על יוציא אדם דבר מגונה מפיו. ולומדים את זה מפסוקים, בפסחים ג'. ודיברו חכמים בלשון נקייה בסנהדרין ס"ח. ואם כן הגדירו את התלמיד חכם שאין בו מידת דרך ארץ זו, ואמרו נבלה טובה הימנו. נו, איפה נקיות הלשון? איפה אמרו חכמים אל תוציא דבר מגונה מפיך? אז איך הם אומרים שתלמיד חכם שאין בו דעת נבלה טובה הימנו? אלא זו ההגדרה הכי נקייה שמצאו בלשונם. אין הגדרה יותר נקייה שאפשר להשתמש כלפי תלמיד חכם שאין בו דעת. אין בו דעת פירושו זה שאין לו דרך ארץ. תלמיד חכם בלי דעת, איך יקראו לו תלמיד חכם? אלא אין בו דעת לקיים אל כל דרך ארץ.
ויש להבין מה גדול עוונו כל כך של תלמיד חכם שהוא עובר על דרך ארץ. כדי להבין זאת יש לנו להתבונן בדברי חכמים זיכרונם ברכה אלו ולהבין מדוע הם ייחדו את דבריהם דווקא לתלמיד חכם המתעלם ממידת דרך ארץ. ולא דרך ארץ זה חובה של כל אדם, אז היו אומרים כל אדם שאין לו דעת לא מתנהג בדרך ארץ, עליו נאמר נבלה, וזה יכלול גם את התלמיד החכמים. למה הם נקטו דווקא תלמיד חכם? למה דווקא תלמיד חכם המתעלם ממידת דרך ארץ? הלא דרך ארץ חובת כל אדם היא, כי דרך ארץ קדמה לתורה. זה שאלה ראשונה. עוד יש להבין מדוע קיום הנהגת דרך ארץ נקרא בפיהם בשם דעת, וההתעלמות ממנה קרויה תלמיד חכם שאין בו דעת. מה שייכות הדעת למידת דרך ארץ? ביאור הדבר, חיוב הנהגת דרך ארץ אינו מחוקי הנימוס והעדינות גרדה, ואינו בגדר מידה טובה בעלמה. שנשבח אדם נגיד, איזה אדם נפלא זה, יש לו דרך ארץ, כל הכבוד, כל הכבוד. לא. הדרך ארץ נובע מהתבוננות מעמיקה בדעת עליון, ועל ידה הוא הופך לחובה והכרח. כי אם נלמד ונשנן לעצמנו עד כמה חביבין ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ובמיוחד כמה חביב הוא התלמיד חכם שנברא בצלם וניתן לו כלי חמדה, והתלמידי החכמים הם השרידים אשר השם קורא, וחייבו לשמור על מעלתו ולא לזלזלה, והקדוש ברוך הוא תובע בעיקרו של תלמיד חכם, וכשאדם מתבונן בזה הוא מגיע לדעת עליון זו, יגיע להכרה שהוא חייב לשמור על מעלתו בעיני עצמו ובעיני אחרים, ועליו להתנהג בכל אורחותיו כמו שנהג השם יתברך עם בחיר העולם אבי הנביאים משה רבנו עליו השלום, הן באורחותיו והן בדיבורו. ואם כן יעשה, יהיה שם שמיים מתאהב על ידו, ויהיה שם שך. נחזור. חביב אדם שנברא בצלם, אומר את המשנה, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. כל המין האנושי נברא בצלם אלוקים. אתם מבינים מה מדברים? כל בן אדם בעולם נברא בצלם אלוקים. אדם הראשון נברא בצלם אלוקים המושלם ביותר. המלאכים טעו בו באדם הראשון, וחשבו שהוא האלוקים. אז תארו לכם איך נברא האדם. ועם ישראל בדור המדבר במעמד הר סיני הגיעו למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. אני אמרתי אדם אתם. אני אמרתי אלוקים אתם. אני אמרתי אלוקים אתם. ובני עליון כולכם. אכן כאדם תמותון. זאת אומרת, הגיעו בני ישראל למדרגה של אלוקים. צלם אלוקים מלא. בני עליון כולכם, מלאכים ממש. אבל כיוון שחטאתם בעגל, חזרתם בחזרה למדרגת של מדרגת אדם שחטא. זאת אומרת, אז צלם אלוקים, מי שנברא, צריך לייקר את עצמו בעיני עצמו שהוא נברא בצלם. כשאדם משחית את מידותיו, מה אומרים? זה איבד צלם אנוש. אז קודם כל בן אדם נברא בצלם, זה דבר אדיר. אז שלא יזלזל בזה. הוא לא יכול לעשות מעשה בהמה. שתיים, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום,
חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. אז לישראל יש עוד מעלה, שהם לא רק נבראו בצלם, אלא שהם הבנים של הקדוש ברוך הוא. ובן של הקדוש ברוך הוא לא יכול להתנהג וללכת כמו סתם אדם שנמצא בעולם. זה הרבה יותר מחייב. בן של מלך צריך להתנהג כמו בן מלך. סיפרתי מספר פעמים בהרצאות קודמות על המעשה שהיה עם הרב אליעזר בן דוד, שהלך בדרום אמריקה וראה אותו גוי באמצע הרחוב ופנה אליו, אמר לו, תגיד לי, אתה יהודי? אמר לו, כן. אמר לו, פעם ראשונה שאני רואה יהודי הולך ברחוב. אומר לו, מה ההתפעלות? אמר לו, פעם ראשונה שאני רואה את הבן של אלוקים שהולך ברחוב. כתוב עליכם בתורה, בנים אתם לשם אלוקיכם. ואני פעם ראשונה רואה את הבן של הקדוש ברוך הולך ברחוב. אז אומר לו, נו, ומה אתה רוצה להגיד בזה? הוא אומר, תשמע, תמיד הייתה לי שאלה. אני גוי. אני לא הבן של הקדוש ברוך הוא. ואתה הבן. ותמיד הייתה לי מחשבה, מה ההבדל ביני לבינך? כשאני הולך ברחוב כגוי, אני יודע על מה אני חושב ועל מה אני מסתכל. ומעניין אותי שאתה הבן של הקדוש ברוך הוא, כשאתה הולך ברחוב, על מה אתה חושב ועל מה אתה מסתכל. אז אפילו גוי דרום אמריקאי מבין שהבן של הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות דומה במשהו לשאר גוי הארץ. זה צריך להיות משהו מיוחד. זה משהו מלאכי. אז זה עוד מעלה. חביבין ישראל, עוד מעלה יש לישראל, שניתן להם כלי חמדה, שבו ברא הקדוש ברוך הוא שמיים בארץ, קיבלנו את התורה. אז זה עוד יותר מחייב אותנו לשמור על הצלם אלוקים, על הבנים, ועל התורה הקדושה שלא יחילו לשם. אז כמה זה מחייב? וזה בסתם יהודי. ואם אתה תלמיד חכם שאתה מהשרידים הבודדים והיחידים שיש לקדוש ברוך הוא בעולמו, כמה זה מחייב אותך? עד כדי שאם נמצא רבב בבגדו של תלמיד חכם זה חילול השם? בבגדו. כל שכן אם זה ברוחו או בנשמתו. וחייב האדם הזה שהוא תלמיד חכם לשמור על מעלתו בעיני עצמו ובעיני אחרים, ולהתנהג כמו משה רבנו שהיה בחיר שבנביאים, הן באורחותיו והן בדיבורו. ואם יעשה כן, יהיה שם שמיים מתאהב על ידו, כמו שאומרת הגמרא ביום הפייבב, הקורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים, ומסעו ומתנו בנחת עם הבריות. מה הבריות אומרים? אשרי אביו שלימדו תורה, פלוני שלמד תורה, ראו כמה נעים דרכיו, כמה מתוקנים מעשיו. עליו הכתוב אומר, ויומר לי עבדי, אתה ישראל אשר בך את פער. הקדוש ברוך הוא משתבח בו כל כך שהוא מתפאר בו. אבל אם האדם אינו יודע זאת והוא חסר דעת עליון זאת, הרי הוא מחריב את העולם ומעלים גם מהם, מהעולם כולו, את דעת האלוקים. בעליו דרשו, כל מסנאי אהבו מוות. אל תקרא מסנאי אלא מסניאי, שהוא בחוסר דרך ארץ שלו מסני את התורה על הבריות. ואם כן, אפילו נבלה טובה ממנו. למה נקטו חכמים נבלה טובה ממנו? יש בזה כמה באורים.
נבלה מותר למכור אותה לגוי, אז אפשר להנות ממנה, מותרת בהנאה. אבל תלמיד חכם כזה אין ממנו הנאה וגם אסור להנות ממנו. תלמיד חכם שאין בו דעת, דהיינו דרך ארץ, והוא לא הבין דעת עליון לשמור על כבודו, שלא יזדלזל ויתנהג כמו שראוי על פי דעת עליון, נבלה טובה ממנו. כל מי שעובר ליד נבלה מיד מרגיש בסרחון, איף, בלתי נסבל. ומי שיש לו דעת אמת, כשעובר ליד תלמיד חכם שאין בו דעת, זה יותר מסריח מנבלה סרוחה. ובדרך כלל זה נובע מהגאווה. יש מעשה באליהו הנביא שנתלווה אליו אחד מהתנאים הקדושים שביקש לראות כיצד הליכותיו והתנהגותו, מה הוא עושה, מה השליחות שלו בעולם. ופעם הם עברו ליד נבלה. אז התנא סתם את האף, לא יכול להריח. ואליהו הלך רגיל. פתאום עבר לידם אדם משופע כזה, ככה נראה טוב, ככה בעל צורה. נראה תלמיד חכם. אז אליהו הנביא תפס את האף. והתנא לא הבין, דווקא הריח בוסם. אז הוא שאל אותו, למה פה כשעברנו אתה לא? הוא אומר, תלמיד חכם, שהוא בעל גאווה, הגאווה סרוחה יותר מנבלה סרוחה. נתבונן במה שהצטווינו לזכור בכל יום בבוקר ובערב ובמצוות כה רבות. פרשת יציאת מצרים. ומה היה תוקף השעבוד? כמה היה חזק השעבוד שנשתעבדו ישראל במצרים? ומה הייתה הגאולה? במבט שטחים נסתכל, הייתה גלות, עבודת פרך ועבודת לבנים. ומה הייתה גאולה? שיצאו לחירות עולם. ככה אנשים מבינים. גלות זה היה עבודה קשה, גאולה משוחררים. המעמיקים מבינים שהגאולה הייתה ממתת שערי טומאה וכמעט טמיעה בתוך מצרים. מצבם של ישראל היו עובר במעי בהמה. עובר במעי בהמה. שעובר אוכל ממה שאמו אוכלת, שותה ממה שאמו שותה. זאת אומרת, כל היניקה של ישראל במצרים הייתה מהמצרים. מה שהם חשבו, מה שהם אכלו, מה שהם... הכל היה תרבות של... הכל. כמו שעובר לא יכול להיות מנותק מן הבהמה, ככה ישראל היו. זאת אומרת, הם הגיעו לממתת שערי טומאה של התחברות כמעט מוחלטת עם המצרים. היו כמה דברים שהצילו אותם, לשונם, מלבושם וכו'. אבל כל השאר, אלה עובדי עבודה זרה, אלה עובדי עבודה זרה. והגאולה מה הייתה? הגאולה הייתה, ואביא אתכם אליי. הייתם בממתת שערי טומאה, בשיא הטומאה, בערבת הארץ, שמצרים הייתה, שיקגו של היום זה אפס אפסים לעומת מצרים של אז. ואביא אתכם אליי זה להיות עם סגולה. לקחתי אתכם מהדיות התחתונה והבאתי אתכם להיות שיא הבריאה. להיות לי סגולה. שאני אוכל להתפאר בכם מכל העולם. אבל כנסת ישראל מבחינה בקושי שעבוד אחר ובגאולה אחרת. כך אמרו בגמרא. אמר יש לקיש, מה זה שכתוב מושיבי עקרת הבית
הם הבנים שמחה, הללויה. מה זה מושיבי עקרת הבית? תשמעו דבר היום ונורא. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עשוני בניך כחולדה זו הדרה בעיקרי בתים. חולדה איפה היא גרה? ביסודות, מתחת לבתים. יש מקום עכשיו שיש התקפה של חולדות, שמעתם את זה? בחולדות התחילו לצאת חוץ מכבודכם מהשירותים. פחד פחדים. בכל אופן, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עשוני בניך כחולדה זו הדרה בעיקרי בתים. פרש הרשב"ם, הזקנים והחשובים שבהן אמרו, הזקנים והחשובים שבעם ישראל אמרו, על שאינם חשובים כל כך, שלא מחשיבים אותם כל כך, כמו שמשמע אם הבנים, שהאם צועקת על הבנים, ששמוע עקרת הבית, הכוונה עקרת הבית, כמו בעיקרי הבתים, כמו שהחולדה בעיקרי הבתים. זאת אומרת, הטענה של החכמים והזקנים בעם ישראל, שהבנים הצעירים התייחסו אליהם בזלזול, ולא נתנו להם את הכבוד המתאים. והם לא התלוננו על הכבוד המגיע להם חס ושלום. והכתוב לא היה מזכיר זאת, אם היו דואגים לעצמם. אלא שזקני וחשובי ישראל, בני בניו של יעקב אבינו, כשהם בני מלאכים, בני אברהם, יצחק ויעקב, שהם בני נביאים, והם הבנים של שבטי יה, הושפלו בעבודת פרך בזויה, עד שהם איבדו את ערכם הרם, ומעלתם של הזקנים וקטנה בעיניהם. כי גם הזקן וגם הצעיר עבדו בפרך. אז המעמד השתנה ונזדלזל. הרי זה עולם הפוך ואיבוד דעת עליון ותוקף המצר שבגלות. זאת אומרת, עולם מתוקן זה שהצעירים יכבדו את הזקנים. מזקנים את בונן. שאל אביך ויגידך, זקניך ויאמרו לך. זאת אומרת, הזקנים הם החשובים, הם שיש להם את הניסיון, הם שקנו חוכמה, הם שיכולים להורות את הצעירים. העולם היום הפוך. הזקנים מזלזלים, הצעירים מזלזלים בזקנים, וקוראים לו זקן לשון גנאי. זקן בתורה זה התואר הכי חשוב שיש. זה קנה חוכמה, זקן. וזה עולם הפוך ואיבוד דעת עליון, כי דעת עליון זה תמיד שצריך להסתכל אלה שקדמו לך שהם יותר קרובים למקור. אדם הראשון הוא מקור, השני אחריו קרוב למקור, השלישי יותר רחוק במקור. אז אם הוא מסתכל על השני, השני יותר קרוב למקור, צריך להחשיב אותו. כן? אז זה עולם הפוך, וזה עיבוד דעת עליון, וזה תוקף המצר שבגלות, זה הדבר הכי מצר שיש בגלות. למה? כי כולם נהיו שווים. והגאולה החזירה את המבט הנכון וצולם הערכים, ואז נתקיים בזקני הדור, הם הבנים שמחה, הללויה. זאת אומרת, בהתחלה, מושיבי עקרת הבית. בהתחלה, כשהיו במצרים, הקדוש ברוך הוא שיב אותם במצרים, הפכו כל הזקנים החכמים להיות עקרת הבית, כמו חולדה שנמצאת בעיקרי הבתים. בלתי חשובים. כשיצאו בגאולה, אז חזרו למעמד האמיתי, הם הבנים שמחה, הם מהבנים
הייתה שמחה, כי הבנים העריכו שוב את החכמים והזקנים אחרי שהייתה גאולה. שהאומה הכירה בכך שהם הזקנים, הם השורש והעיקר. זה נקרא חירות עולם. והחובה תדירה בהזכרת יציאת מצרים, אנחנו מחויבים, כל כך הרבה מצוות יש לנו ביום, בשבוע, בחודש, בשנה, הכל זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים. למה אנחנו צריכים חובה תדירה זכר ליציאת מצרים? והחובה שבכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא מצרים, אלא חייב אדם לבנות בתודעה שלו את הכרת הערך שלו ושל כל יחיד ויחיד מישראל, וכל שכן של תלמידי חכמים. ועל זה נאמר בני בכורי ישראל, וממילא תהיה התייחסות אליו בשלמות הכבוד והדרך ארץ הנובעים משלמות הכרה ודעת שהיא דעת אלוקים. אז כל מי שהוא שומר על ערכם וכבודם של אחרים, כל המכבד הבריות גופו מכובד על הבריות. זאת אומרת, מי שיש לו דעת ודרך ארץ להכיר גם במעלתו של השני, גם הוא יהיה מכובד בעיני הבריות. אבל אם אין לו את הדעת, נבלה טובה ממנו. עכשיו בואו אני אתן לכם מעשה שהיה מדהים. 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 הגאון, רבי איסר זלמן מלצר, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת עץ החיים שבירושלים, היה רגיל לנסוע מדי פעם לעיר חברון כדי להשתתח על קברי אבות. למסעות האלה היו נלווים אליו מקצת מטובי הלמדנים בישיבתו. תמיד הוא לקח איתו טובי למדנים איתו. באותן הזדמנויות היה נכנס עמם לבקר אצל הסבא מסלובודקה, זכר צדיק לברכה, שהתגורר בעיר חברון. באחד מביקוריו אצל הסבא הכריז הגאון רבי איסר זלמן מלצר עם בואו, היום הבאתי עמי את הגדול שבכולם. זהו עילוי אשר העולם עוד ירעש ממנו. ככה הוא הכריז. הסבא קיבל אותם בשמחה, הזמינם להסב עמו ליד השולחן, ביקש מהרבנית שתגיש לאורחים כוסות תה וסוכר. ישבו השלושה ושוחחו בדברי תורה. לפתע הבחין הסבא מסלובודקה שהעילוי הצעיר היושב עם שני האריות, האריות שבתורה, מלקט בראשי אצבעותיו גרגירי סוכר אשר נשפכו על השולחן ומלקקה. יש פסול בזה? יש פסול בזה? כן? מה? לא נימוסים מה? לא חבל על הסוכר שהוא על השולחן, סתם יזרקו אותו? לא קח אותו ככה. גם הוא חוסך בסוכר, גם הוא נהנה. מה הבעיה? את מתעקשת שזה לא בסדר? לא נימוסי. מה אתה אומר? זה לא דרך ארץ. למה? זאת אומרת, אם נשפך סוכר על השולחן, לא כלום. כן? מה אתה אומר? יפה. שמעתם? הוא אמר ליד שני גדולי הדור צריך לפחד ולא להכניס סוכר לפה לפניהם. טוב, בואו תשמעו. הסבא ראה את הדבר הזה, לא מצא חן בעיניו.
כי ראה בזה פגם בדרך ארץ, שכן אין זה מן הראוי לנהוג כך כאשר יושבים עם גדולי תורה. אתה יושב עם גדולי תורה, אתה נמצא ברומו של עולם, מדברים פה דברי תורה בכבשונו של עולם, אתה מתעסק עם סוכר. אתה אוכל סוכר. לפניהם עוד. ככה, באמצע. זה יפה בפני בן אדם בכלל לאכול, בפני בן אדם. שומעים אנשים מדברים ואחד מתעסק במשהו אחר. זה יפה? יפה שבן אדם מתעסק במשהו אחר? יפה שאתה מדבר עם מישהו, פתאום הוא עונה בטלפון, בלי לדבר איתך, בלי להגיד סליחה, בלי לבקש רשות, זה יפה? איפה מלוא תשומת הלב לאלה שאיתך? אולם כדי לא לפגוע בו, עדיף הסבא לשתוק ולא העיר לו על כך בגלוי. לקראת סוף הביקור, פנה הסבא אל הבחור ואמר לו לעילוי, ברצוני לשאול אותך כמה שאלות. אמור לי בבקשה, מי יותר חשוב? אדם חי או אדם מת? מה אתם אומרים? אתם מפחדים לענות? אין לכם ביטחון? אדם חי. התפלא הבחור על השאלה והשיב בפשטות, אדם חי כמובן. הוסיף הסבא ושאל, אריה חי ואריה מת, מי מהם חשוב יותר? מה אתם אומרים? מי יותר חשוב? חי. טוב, הסבא אינו מרפא, ממשיך לשאול, כלב חי וכלב מת, מי יותר חשוב? מה אתם אומרים? הוואו, כן. התשובה, כלב חי. שאלה נוספת אומר לו הסבא, כלב חי ואריה מת, מי מהשניים יותר חשוב? הוא אומר לו הבחור, זה פסוק מפורש בקהלת, כי לכלב חי הוא טוב מן האריה מת. לסיום אמר לו הסבא, ברצוני לחוד חידה, האם תוכל להצביע על מקרה של אדם חי ונבלה מתה, ובכל זאת הנבלה עדיפה על פני האדם החי? אמר העילוי, אין מציאות כזאת. אמר לו הסבא, אמנם זו רק חידה, אבל שגית. חכמים זכרונם לברכה אמרו, כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. אז רואים שאדם חי, מה אמרת? אריה חי עדיף ממת, כלב חי עדיף מכלב מת. אמרת שכלב חי עדיף מאריה מת, ועכשיו אני מראה לך שנבלה מתה עדיפה מתלמיד חכם חי. מה הוא רמז לו? על הסוכר שהוא אכל. שאם אתה אוכל יבבאי, אם אתה אוכל סוכר בפני שני גדולי דור, אדם שזז לפני גדולי דור, אדם שעושה זה משהו שנוגע אליו ולא נוגע אליהם ולא לטובתם, צריך חשש ופחד איך להתנהג. וזה מה שהוא אמר לו. רבי איסר זלמן הבין מיד כלפי מה הדברים אמורים. כי דעת משמעו דרך ארץ. בכוונת הסבא הייתה לרמוז לבחור שהוא התנהג שלא בדרך ארץ. לאחר שיצא הבחור מהחדר, אמר הגאון רבי איסר זלמן מלצר לסבא, אחרי שהבחור יצא, יורשה לי להעיר שנדמה לי שהסבא הגזים. הרי אמרתי כבר שמדובר כאן בעילוי שבעילויים שהעולם עוד ירעש ממנו.
הסבא נשאר בשלו ואמר, די במעשה הקטן הזה של ליקוק הסוכר, כדי ללמד על כך שאם הבחור לא ישנה את הליכותיו, לא זו בלבד שהעולם לא ירעש ממנו, אלא הוא יהיה אפס אפסים. ולא תהיה לו שום שייכות לעולם התורה. גם רבי איסר זלמן לא חזר בו מדעתו, ואמר מכל מקום, נדמה לי שהסבא טועה. את הסיפור הנ"ל היה נוהג לספר הגאון הצדיק רבי מאיר חודש, זכר צדיק וברכה לתלמידיו, והיה חותם את הסיפור של המעשה בדברים האלה. אני יודע במי המדובר. הכרתי את העילוי בצעירותו וגם לעת זקנתו. יכול אני להעיד שהוא גדל והזקין, ולצערנו הסבא צדק. כבר במעלליו התנקר נער מהליקוק הקטן הזה, הסבא כבר ראה למרחוק שמזה לא יצא שום דבר. אם אין דעת, נבלה טובה ממנו. מה זה דעת? דרך ארץ. כל השומע הסיפור זה עומד ומשתומם. אמנם ידענו שדרך ארץ קדמה לתורה, כמו שמובא בתנא דאליהו רבה. ויודעים אנחנו גם את מאמר חכמים, אם אין דרך ארץ, אין תורה. ורבנו יונה אמר שבלי מידות אדם לא יכול שהתורה תשכון בו והיא לא תהיה קניינו. אולם לא ניתן לתאר שהדברים כה חמורים, שפגם קטן כזה לקוק סוכר בפני גדולי דור מהווה אות אזהרה מפני תוצאות כה חמורות. המסקנה המתבקשת היא שאכן נושא דרך ארץ הוא נושא חשוב ונכבד, ועלינו לתת את הדעת על כך. זה שאנחנו מתפלאים זה בגלל המצב הגרוע והמדורדר של דורנו, כי הכל נפרץ. והיום נערים פני זקנים ילבינו, ונער ירהב בזקן. ועוד יותר גרוע, שתלמידי חכמים מבזים תלמידי חכמים, אז זה בכלל אין דעת ונבלה טובה הימנו עשרות מונים. שהרי כתוב בגמרא, זה הלשון של הגמרא, לכן אני אומר אותו, זונות מפרקסות זו את זו, תלמידי חכמים לא כל שכן. אם הם עוזרות אחת לשנייה להתנאות ולהתייפות, למרות שהן מתחרות בעבודה, אז תלמידי החכמים לא כל שכן שצריכים לייפה אחד את השני. אז איך יכול להיות שזה כל המבזה תלמיד חכם? הרי כתוב עליו מה? שהוא אפיקורוס, ולא עוד אין תרופה למכתו, ולא עוד אלא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, ולא עוד אלא שאין לו חלק לעולם הבא. אז איך יכול להיות שבדור הזה כל התלמידי החכמים כמעט יצאו נגד אחד שעשה בשביל עם ישראל כל כך הרבה? לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. איזה דור מדורדר. אם משה רבנו היה נכנס בלי קריאה, שהוא הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, מקדים דקה אחת להיכנס בלי קריאה, נבלה טובה אמנו, נאמר על משה רבנו חס ושלום. מה יקרה כשאחד מזלזל, מבזה על לא עוול עוד? מה אלה הייתה סיבה? אז אם יש סיבה צריך לקרוא לבית דין ולדון
ובשקט, ובשקט. ולא לצאת לפרהסיה בלי לשאול, בלי לדבר, בלי כלום, ועליהום, משפט שדה, איפה נשמע דבר כזה בעולם? אין דבר כזה. הרב מזוז אמר שאפילו לנתן העזתי שהתחזה למשיח, הוא היה משיח שקר, שנתחזה למשיח, נתנו לו חכמים את הזכות לבוא לבית דין ולהגיד את דברו, למה הוא חושב שהוא משיח. ורק אחר כך גזרו עליו חרם משמתה. אבל לא בכדי רואים. רצו להחרים אדם ויצאו מוחרמים. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן. והם טוענים למה מחרימים אותנו? למה מחרימים? החרמתם את כולם. אמרתם על בנט בית של גויים, הוצאתם אותו מכלל ישראל עם כל האנשים שלו, אתם החרמתם אותו, עכשיו אתם שואלים למה אתם מוחרמים? והוא ביקש תתנצלו. התנצלתם עד עכשיו? גם לא. מה זה? לא יאומן כי סופר איך הקדוש ברוך הוא מאכיל אותם מרורות בכפית, מה שהם עשו עושה להם. לא יאומן. מי שלא רואה מה זה האלוהים יבקש את נרדף, לא זכה להבין פסוק בתורה. אתם יודעים, דרעי הבטיח שהוא יביא הרבה כסף. דרעי הבטיח שהוא יביא הרבה כסף, הרבה מאוד כסף. כי הוא יכניס אותם עם 18 מנדטים. קודם כל הוא לא הביא את הסחורה בכלל, והוא לא הוסיף בכלל, ונשארו שס כמו שהיו. דבר שני, הוא הפסיד להם את כל הכסף. בגלל התחבולות שלו והמלחמה שלו נגדי, במקום להתמקד באויב, אז הוא התמקד בידיד, בעוזר. מה קרה? אנחנו הפסדנו 10 מנדטים, אבל הוא הפסיד לשס 10 ספרות, 1.5 מיליארד שקל שהיו מקבלים. 10 ספרות. היה משתלם, היה משתלם, לא היית נלחם, אז היה לי מנדטים, לך היה מה שיש, וביחד כולם עם אגודה היו בלוק. לא רצית ככה, תראו מה כתבו כתבה היום בניוז וואן. חילונים, מה כותבים? שהקדוש ברוך הוא הקפיד על מה שעשו לאמנון יצחק. החילונים כותבים. כולם אומרים, מה זה? על מה זה? איך יכול להיות דבר כזה? אבל זה קורה כששמים עבריין מורשע והוא בא בכוח, במקום לשמור על כבוד התורה, עשה מהתורה גורנישט, כלום, אפס אפסים. 35 שנה של עבודה, כלום, לא היה ולא נברא. מי הוא בכלל? אתם יודעים מה מדהים? שעל זה כתב לפני עשרות שנים כבר הרב עובדיה בתשובה ביביע עומר, ביורה דעה, בסימן י"ח, באות י"א, אמנון יצחק. שם הוא כתב, כל מה שאמרתי בקצרה, שמי שמבזה תלמיד חכם בגלל הבחירות והמפלגות והכל, אפיקורוס מגלה פנים בתורה שלו כהלכה, ואין לו חלק לעולם הבא. תקראו שם, זה מופיע גם באתר שופר. לכן, השם מרחם, יש גזרה. הגזרה הייתה קיימת. גזרת הגיוס. לפני שחלמו בשס לדבר על זה, כבר נלחמתי בזה. כשראיתי שלפיד עומד לבחר,
ישר אמרתי שחייבים לעשות משהו, כי ידעתי מה הוא מתכוון לעשות. היום רק גפני הבין, ואמר שהוא שיקר את כולם לפיד. הוא אמר שהוא לא שונא חרדים, ורואים שכל מה שהוא עושה שנאת חרדים? כשאני אמרתי את זה קודם לא התחשבו. אז אני הוצאתי קלטת דיסק המנצחים להראות למה לא לגייס את החרדים, כי הם מצילים את העם. סרט הוליוודי. חילקנו לכם, אני מקווה שקיבלתם, כן? קיבלתם דיסק? יופי. תראו את זה. אז תקבלו בחוץ. בקיצור, כל זה עשיתי בשביל למנוע. אבל לא, לא רצו. ואני אומר לכם, שיחה אחת עם בנט, אני משכנע אותו. תביא אותו. מה זה שוויון בנטל? שוויון בנטל, בנטל בנט לפיד. נשתבו שניהם בשוויון אחד נגד בני הישיבות רחמנא ליצלן. ועכשיו אין פה לאף אחד לדבר. אין פה. אני פגשתי את בנט, אני לא מכיר אותו. אבל פגשתי אותו, הייתי בדרך לטלוויזיה בזמן הבחירות. הוא יצא משידור ואני בדיוק נכנס. חיבק אותי. אני לא מכיר אותו. חיבק אותי. אמר בהצלחה, שלום. אחד כזה אפשר בקלות לשכנע אותו. מה האסון אם חס ושלום יקטינו את מספר הלומדים ויגזרו על אחרים להתגייס? בקלות אפשר. אבל הביאו אותו למצב כזה של מרורים שהוא כבר עושה דווקא. זה כבר לא בהיגיון. אפילו שהרבנים שלהם אומרים שהוא מגזים בזה, בינתיים עוד לא חזר בו. זאת אומרת, יצרו פה לחץ שהביאו אותו לפינה, הוא רצה לעשות עם דור רעי בהתחלה, לעשות ביחד איתו חומה, בלוק, חוסם. והוא אמר לא. הוא הבטיח לנתניהו כך וכך. הוא הבטיח לו, לא, אמר להם אני מצטער. ועכשיו מתלוננים בדיוק הפוך. טוב, אבל מה שיצא לנו מכל הלימוד רבותיי, כנראה שלא נצליח לתקן את כולם, אבל מי שרוצה להתקן יכול להתקן, ובשמיים מחשיבים מאוד מאוד את מי שיש לו דרך ארץ. מי שיש לו דרך ארץ מחשיבים אותו מאוד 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 בשמיים. יש מעשה, הגמרא לא מתביישת לספר דברים שאנחנו היינו מסתירים אותם אולי. מספרת הגמרא על רבי ינאי, שפעם אחת בא אליו אורח משופע, ככה נראה טוב, משהו, נראה תלמיד חכם לפי החליפה ולפי הכובע ולפי הזה, נראה טוב. הזמין אותו לאכול, שאל אותו במקרא, לא ידע. שאל אותו במשנה, לא ידע. שאל אותו בגמרא, לא ידע. שאל אותו בכל מיני, לא ידע כלום. טוב, גמרו לאכול, אמר לו, יברך כבודו. אמר לו, יברך רבי ינאי בביתו. ראה שגם לברך ברכת המזון, הוא לא יודע. אמר לו, טוב, תגיד מה שאני אומר. תגיד, ברוך מי שנתן לכלב
מהלחם של ינאי. ככה אמר לו. קם, תפס אותו המשופע הזה בבגד, ואמר לו, וכי התורה זה שלך? אני עברתי פעם לבית המדרש ואני שמעתי שהתינוקות אומרים, תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, קהילת ינאי, לא שמעתי. התורה היא של כולם. וכשראה שני אנשים מתקוטטים, לא עזבם עד שישכין שלום ביניהם. אמר לו רבי ינאי, כל כך הרבה דרך ארץ יש בך וככה התנהגתי אליך? ואז אמר עליו את הפסוק, ושם דרך, ושם, אל תקרא ושם, מי ששם אורחותה בעולם הזה, זוכה ורואה בישועת השם. מי שמחשב את דרכיו ובוחן אותם איך להתנהג, הקדוש ברוך הוא מראה אותו בישועתו. ואמר לו שהוא ראוי לישועה גדולה מאת השם יתברך. אז רואים בן אדם שמה? בן אדם שלא יודע לקרוא, עם הארץ, מדאורייתא ומדרבנן, אפילו ברכת המזון לא, אבל הוא ראוי לראות בישועת השם בגלל דרך ארץ. אתם שומעים דבר כזה? דרך ארץ. וזה קצת חסר מאוד. יש אל כל דרך ארץ גם בשולחן ערוך. שלא מסתכלים בפניו של האוכל, איך יושבים, איך אוכלים, מה הסדר האכילה, מי קודם למי, וכו' וכו'. כל הדברים האלה צריך אדם ללמוד. יש מסכת דרך ארץ. בכל אופן, זה הבסיס של הבן אדם המינימלי, שבלעדיו נבלה טובה ממנו. זה המינימום. אחר כך יש מידות טובות, שאדם קונה מידות טובות על פי התורה, ואחר כך התורה תתיישב בו. אבל מי שאין בו תורה, אין מי שאין בו מידות טובות, גם התורה שלו לא שווה שום דבר. אז זה לא פשוט רבותיי. תלמיד חכם זה לא חליפה וכובע, וזה לא ידיעות. צריך את הבן אדם. איפה הבן אדם? לכן כתוב עיר פרא, אדם יוולד. כולנו נברנו כמו עיר, כמו עיר פרא. בועט, שובר, הכל. אבל אדם יוולד, צריך להוליד את האדם מתוך העיר פרא. אתה צריך להפוך את עצמך להיות אדם. כי אם ישאירו אותך איך שאתה נבראת, אוי ואבוי מה אתה תהיה. אז מי שיש לו אמא טובה ואבא מסור, יקפידו לבחון את הילדים כבר בקטנותם ולהסביר להם בדרך ארץ. מה זה דרך ארץ? מה זה דרך ארץ? כמה אמי מנוחתה עדן הייתה מסבירה לי מאז שאני קטן, כל דבר ודבר. כשבאים אורחים, מה מותר לו לבוא, לא לשאול, לא לקחת, לא לבקש. אם אני רוצה, שום דבר, כלום, כל דבר. אפילו לאכול קודם הם, אתה אחרון, כך, כל דבר. כל פרט ופרט, כל פרט ופרט. מי שזוכה לגדול בדרך ארץ, מובטח לגדולות. ודאי. אז לכן יהודים יקרים, קחו לכם משימה. לבחון את הדברים. מי שיש לו דרך ארץ זכה לדעת עליון. זה עוד לפני והלכת בדרכיו. ודבקת בו. מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון, מה הוא גומל חסדים, אף אתה. זה עוד לפני. זה דרך ארץ שמחייב את כל העולם. ואם בבסיס הזה אנחנו לא נמצאים, איפה הצלם אלוקים? איפה הצלם אלוקים? למי שיש שאלות, בבקשה. תן לבחור שורה שנייה.
נכון, הרב אמר שיש כל הבעיה של דרך ארץ בדור שלנו. אז למה לא למשל להקים מפלגה של כל גדולי הדור, ספרדים, אשכנזים, תימנים, מרוקאים, ולאחד מפלגה אחת דתית שתלך לאור התורה ולפי כל הדרכים של, לא יודע, אולי אפשר גם למשוך את זה יותר רחוק לתנאים של מלך. אם המידות היו מתוקנות אצל כולם ואף אחד לא היה מחפש לעצמו שום דבר חוץ מטובת הכלל, אכן זה היה מתקיים. קיבלתי, תודה רבה. תהיה בריא, תן לו מאחוריך. זה יותר משאלה, זה באתי קצת להוריד מהלב שלי על מה שקרה בזמן הבחירות. בטח הרב זוכר אותי מ... שדחפת אותי לבחירות. נכון. אבל אתה גם אמרת שזה מה שעלול לקרות. אני יודע, לקחתי בחשבון שאני יש עתיה. הייתי רוצה לספר לרב, יש מסכת שנקראת, אני לא יודע אם כולם לומדים אותה, מסכת גיהנום. כן. זה בעצם מה שאני עברתי בערך. אני ואשתי פה, אשתי הבריאה. אנחנו לקחנו על עצמנו איזה 40 יום לצום. להצלחה. כן, להצלחת הרב. אבל מסתבר שהסיטרה אחרי יותר חזקה מהצומות שלנו כנראה. בינתיים. אני נוהג להתפלל כל יום עם הרב נתן מחפוד בקולה שלו. ובזמן הבחירות הייתי מספר להם משהו מעוללים לך. מספר לו ולתלמידי חכמים. והרב אומר לי כל הזמן שלו לקחת ללב יותר מדי, שהוא מחכה שהבחירות האלה יעברו כדי שכל הרעש הזה ייגמר. אני גם לומד עם פעם בשבוע עם ציון יצחק במשרד של יהודה ברקן, ודרכו קיבלתי חומר כדי להפיץ בשכונה ביפו. אותו לילה שמתי את התמונה של הרב, בבוקר לא הייתה שם מול בית כנסת, הורידו אותה, ואני התעצבנתי וצעקתי שם ואמרתי, הנה התמונה של מרן עומדת פה מולנו, אף איש פז לא יקום ויוריד את התמונה של מרן. אנחנו לא עושים דברים כאלה. אבל זה ההבדל בינינו, בין פז לשס. ומאותו זמן, בערך שבועיים, בערך לפני שהיו הבחירות, אני איבדתי כל חשק ללמוד תורה, הייתי לומד תורה כל ערב, אבל זה ממש הוריד לי את החשק, ואני שמתי לב שעוד הרבה אנשים קרה להם מה שקורה לי, שפתאום איבדו את החשק ללמוד. אז יש פה את אשתי גם, שאנחנו החלטנו בגבות אלה שאמרו שהם מורידים את התמיכה ברב בעניין כספי, אז אני רוצה להגיד להם שאני מצטרף לתמיכה עכשיו, ואני מקווה שהקהל הקדוש הזה גם יעשה אותו דבר, שיתמיכו ברב. תודה רבה. טוב, אני לא מאמין שהממשלה שתקום, אם היא תקום, תחזיק הרבה זמן, אבל אני, קשה לי לאחל להם בהצלחה. אני מקווה שהבחירות יחזרו בקרוב, והפעם ניתן להם בראש. תודה רבה. תודה רבה. שאלה נוספת. תן לו. שלום כבוד הרב. שלום. מה שקורה הרב, המצב היום הוא יותר מדי קשה כדי שאנחנו נפקה על העבר. קדשו אותנו מכל הכיוונים.
אני הייתי פה לומד בכל ערב, רב יודע, אמרו, אתה תמכת ברב אלון יצחק, אז אחד האברכים שהייתי לומד איתו, והיה מקבל תמיכה, אז אמרו לו, תעוף מפה, אתה ומאיר שמש, עפים מפה, אין לכם מקום פה. אבל אנחנו לא צריכים להמשיך ולפקוט על מה שעשו. המצב כל כך קשה, שהייתי פה בכולל עטרת ישועה, והמצב היום, אנשים ממש מפחדים, האברכים, אני בקשר עם האברכים, עם רובם. והמצב כל כך מפחיד אותם, המצב של הגזרות של הגיוס וכל זה. היום במקרה התקשר אליי איזה רב גדול פה בעיר בבת ים, הוא אמר לי, תדבר עם הרב שלא יקבלו איזה, לא משנה, איזה רב, שלא יבוא ולדרוש אצלכם בכולל, ברוך השם, הרב נמצא בחברה טובה, זה גם רב צדיק, וגם עליו כללות וחרמות וזה, בסדר, הרב, יש לכם מקום, שתכם מקום טוב בגן עדן. יש תלמידי בלעם ויש תלמידי אברהם. לא, המצב היום הוא יותר מדי קשה שאנחנו נלחם איתם. אנחנו איך שזה, צריכים, אין היום מישהו שיכול לגשר בין אפילו עם לפיד, בין בנט וזה. הוא לא מוכן לדבר עם שס, אני מבין אותו. אבל עם הרב אמנון הוא מוכן לדבר. אני קורא לרב ללכת ולדבר עם בנט, לדבר עם הבית היהודי, זה לא בית של גויים, זה בית יהודי, והם יהודים, ויהודי אפילו שהוא חטא יהודי הוא, הם יהודים, ואנחנו צריכים, ורק לרב יש את הכוח לעזור הם לעולם התורה. ממש הרב כנראה יודע מה שאני אומר, אני לא מחדש כלום, אבל האברכים הם כולם בפחד, כולם בזה. 200 שקל מהמשכורות ירד לאברכים מהתמיכה. הם מקבלים 920, הורידו עכשיו 720. אברכים עוד מעט יש קמחא דפסחא, יש זה, יש חג, יש זה. הם ממש, ממש בצער. ממש היום מתקשר אליי, אברך אומר לי, מאיר, אתה יכול למצוא לי איזשהו מקום שלהקדים לי את הכסף, עוד 500 שקל שאני אקבל לחודש, על חשבון חודש הבא, שיהיה במה לעשות החג. אז מה שאני רוצה להגיד, שהמצב כל כך קשה, ואין לנו זמן לריב איתם. הם לא ברמה, ובכלל לא מתקרבים, הם לא מתקרבים לרב. אין לרב חבל, וזה בושה לרב, שהוא מתייחס להם בכלל. הם לא שווים את היחס הזה. יש פה את כל העולם התורה בסכנה. והיום הבן אדם היחיד, ומה שאמרתי לרב הזה שהתקשר אליי ודיבר על הרב ההוא, אמרתי לו, אז למה לא הלכת עם הרב אלון יצחק? יש בדיווידי את הקלטת של המנצחים. למה לא שמעתם? הרי זה מה שהרב אלון יצחק אמר כל הזמן נגד לפיד. למה לא? אז התשובה שהוא ענה לי, הרב אלון יצחק יצא לפני הזמן. כל זה היה לפני הזמן. ודיברתי עם הרב שלי, אמרתי לו, הרב, תשמע, אומרים ככה וככה, שאם תעזיר אותו, אמרתי לרב, אני כבר לא מתקרא, אני לא עוזר לכל ולא, ככולל, לא כלאברכים פרטי. אני לא מתקרב, מאז אני לא מתקרב, זה היה כמו הבית שלי. אני לא יכול להיכנס לשם אחרי מה שאמרו לרב. אני עובר ליד, אני לא יכול להסתכל למקום. ואמרתי לרב, לפחות אל תעשו את הטעות הזאת שעשיתם, שיצאתם נגד רבנים. אל תצאו. אומר לי, אתה צודק, טעינו. הרב אמר לי, בחיים לא, כאילו לא ציפיתי, אבל הרב אמר לי, טעינו. אנחנו פשוט, מאז הבחירות עד היום אנחנו לא דיברנו, דיברנו רק פעם אחת, אחרי שאימא שלו התקשרה להם, אמר לי, איך זה שאתם הייתם כל כך מחוברים, והיום את זה. אמרתי, חס וחלילה, אין לי שום דבר אישי נגד הרב. אני לא רבתי עם אף אחד. פשוט דיברו לשון הרע, באתי לרב, אמרתי לו, תשמע, ככה וככה. אתה יודע את הדעה שלי נגד ש"ס. כולם יודעים. הייתי ש"ס ועזרתי לש"ס, והסתובבתי עם האוטו, עם שלט של 3 מטר על 3 מטר. מראשון נסעתי עד מטולה, כשכתוב עליו הוא זכאי. לא, חשבתי. טעיתי. מודה ועוזב ירוחם. אבל
אמרתי לרב, אתה יודע, איך עשיתם כזה דבר? איך? הרי אתם יודעים, והגדולה של הרב שהוא אמר כל הזמן, אני לא יוצא נגד אף אחד, נגד אף מפלגה. אנחנו לא נגד הרב אמסלם ולא נגד הרב אמנון יצחק, אנחנו נעזור לשאס ולא נגד נגד אף אחד. קרה מה שקרה, ודיברו נגד דיברו נגד הרב, ומאז אמרתי, אני למקום הזה לא מתקרב, עד שלא יבואו ויבקשו סליחה מהרב אמנון, אני לא מתקרב למקום. אבל עכשיו אנחנו רואים שברוך השם, איך שאמרתי, הרב אמנון במחלקה טובה, על הרב שדיברו, באמת, הוא צדיק גדול. הוא צדיק גדול הרב הזה. ואם באמת, אם אנשים היו, התשובה שיש לי, להפיץ את הדיסק של המנצחים, להפיץ אותו בעשרות אלפי... עשרות? כבר הוצאנו 200 אלף, אנחנו ב-100 אלף השלישי. אז במיליון, אני לא יודע. כסף להוציא את זה. להוציא את זה החוצה. להוציא זה לא, זה להוציא מהפה, זה לא בעיה. מוציאים, הנה, הוצאנו. אבל צריך להוציא מהכיס. אז אני תורם 1,000. יפה, אשריך, מניה. זכית. 1,000 זה 500 דיסקים, יפה מאוד. אני אתן לך אותם, אתן לך 1,000 דיסקים. לא, התכוונתי 1,000 דיסקים. 1,000 דיסקים? 1,000 דיסקים. אז זה עוד יותר, זה 2,000 שקל, יפה. רק להציל את עם ישראל. המצב, האברכים, ויושבות פה נשים של אברכים, וזה... אני רציתי לעזור, לא נתנו לי, צחקו. אמרתי, לחם בשקל. מכילה, הרב. לא רצו, צוחקים. אני אביא לחם בשקל, צוחקים. מה אכפת לכם אם אני אביא לחם בשקל? אני יודע איך להביא לחם בשקל, מה אכפת לכם? מכילה, הרב. כמה עולה קילו קמח? לא יאומן. מכילה, הרב, כמה עולה קילו קמח? כן. כמה עולה מים שלנו? מים שלנו זה גם לא עולה כסף, זה מהבאר. מהבאר. למה קילו מצה שמורה צריך לעלות בסביבות 100 שקל? למה? למה האברכים המסכנים שאין להם, הם קיימים 1,700 שקל בחודש בקושי, ועכשיו הורידו עוד. יש אפשרות להשיג, עוד 200. אני יכול להשיג לכם עכשיו, יש מקום שעושים 2 קילו ב-80 שקל, זאת אומרת 40 שקל לקילו. מהודר, מהודר, מהודר. דיברתי על זה גם, אמרתי. מה? יד, יד. חבל. אם תרצו, אני אגיד לכם איפה. אני, יש פה איזה, יש איזה אברך, שאלתי אותו, אמרתי לו, לא אגיד את השם. אמרתי לו, הרב, הוא לא, הוא רם, הוא לא, גם לא אברך. אמרתי לו, אם יעלה קילו מצה שמורה, 100 שקל, מה תעשה? אמר לי, אני אקנה. אמרתי לו, אם יעלה 200, מה תעשה? אמר לי, אני אקנה. ואם יעלה 300 שקל, מה תעשה? אמר לי, אני אקנה. ואם יעלה 400, אני אקנה. אמרתי לו, לא אמרתי לו, אבל כאילו אמרתי לו, אבל מי שעושה כזה דבר, הוא טיפש. כי מה שעושים, עסקנים, חיים על חשבון האברכים המסכנים. האברכים המסכנים חיים על חשבונם. אני אתן לו דוגמה פשוטה. יש פה אנשים שמוכרים תפילין, בא מישהו, אומר לו, תשמע, תפילין מהודר, 3,500 שקל. אז בן אדם אברך מסכן, ותפילין מהודר צריך להיות 1,800, 2,000 שקל. למה לגזול את האברכים? הוא לא גוזל, האברך מחליט שהוא רוצה. האברך לא יודע. האברך מאמין. תסביר לו. זה מה שאני עושה, וזה מה ש... וגם מה שאמרתי בעניין, אמרתי לרב בעניין של העופות. העופות, למה צריך ככה לגזול את האברכים, שישלמו מחירים, שהם מוכנים לשלם כל מחיר? אם זה בדץ בית יוסף, ואם זה הבדצים האחרים, הם לא פחות... יש לנדה עכשיו, לנדה. הכי טוב לנדה. 20 שקלים, אמנם זה טיפה יותר יקר, אבל הם משקיעים הרבה יותר מכולם. וזה ההכשר הכי טוב שיש, ובאושר עד אמרו לי שניתן להשיג ב-20 שקלים במקום 28, כי זה מאוד יקר מה שהם עושים. הרב שוחט. ומקבלים את זה עם פלומבה, מסודר, נקי, הרב, עם משקל. הרב, כמה כסף כתוב. שוחט מקבל על כל שחיטה, על כל עוף? אני מכיר את החשבון. אני אומר כל לך. כל אברך, אז אנשים אולי לא יודעים. כל שוחט מקבל 10 אגורות.
10 אגורות, אז למה שאברכים יצטרכו לשלם כל כך יקר על עופות? אני הסתכלתי באתר שופר, שגם הרב אמר, כתוב שם שיהיה גם עופות זולים. נכון. שהרב יוציא עופות זולים. לא הספקנו ולא הצלחנו בינתיים בשעיתה. בינתיים, לא בעזרת השם. עופות זה לא רק בפסח. אחרי זה. כל השנה. בעזרת השם אחרי. אני בעזרת השם אפתיע. להקים ל... אחרי החגים. תנועת פז, אחרי החגים, בעזרת השם. יקימו גוף כשרות שהרצון שלו לא להתאשר, אלא לדאוג לאנשים המסכנים. כי מחר יש לי פגישה עם חברת ביטוח לגבי 20 שקל ביטוח כמו שהבטחתי, מקווה שהם יסכימו ונוכל לצאת לדרך בעזרת השם הרב. לכל עזרה שצריך אנחנו עם הרב ונעזור בעזרת השם כמה שנוכל. תודה רבה. כן, מי עוד רוצה לשאול? בינתיים אפשר לחלק הוראות קבע לחבר'ה שרוצים לתמוך, להשתתף, וגם תפסים לרשם לקהילות פז, מי שרוצה להצטרף. בתוכנית שלנו יש הרבה דברים לעשות לטובת הציבור, אז מי שיהיה מחובר, בעזרת השם יהיה הראשון שיענה. כן, הנה יש פה בחור שמצביע עם כובע. קהילות פז, מי שנרשם בעזרת השם יתברך, כל ההטבות שנוכל להשיג יקבלו. בין שאר הדברים, בעיקרון אנחנו רוצים להקים מקום גדול שיהיה עם אלפי משפחות ולהתרכז כולם יחדיו ולהקים קהילה גדולה כמו שיש גור, ויז'ניץ ואחרים שיש להם את כל המוסדות שלהם, הכל שלהם, דואגים לעצמם, מחירים הכי זולים לעצמם, הכל הם דואגים, מקצועות, כל אחד נעזר במקצוע של השני, אחד מפרנס את השני. זאת אומרת, אינסטלטור לוקח דווקא מהקהילה, לוקח צבעים מהקהילה, לוקח זה. ככה אחד עוזר לשני והקהילה מניבה תבואה כל הזמן ועולה למעלה למעלה, ולא יישארו אנשים מסכנים בתוך הקהילה. אחד ידאג לשני בכל מכל כל. כן. תשאל. שלום. וברכה. אני עשיתי עלייה לפני שתי חודשים, והעברית שלי לא כל כך טובה, אז סליחה בשביל זה. ואני עכשיו נמצא בקיבוץ לא דתי, וזה בגלל אבא שלי יהודי, אבל אמא שלי לא. ומהזמן האחרונה, מגבי השנה, התחילתי לראות הרצאות שלך, של כבוד הרב באינטרנט וזה, ולא יודע, פשוט חייתי בהולנד והתגלעתי שזה האמת, ופשוט הקדוש ברוך הוא פתח לי את העיניים. ועכשיו ברוך השם עשיתי עלייה, ואני נמצא עכשיו בקיבוץ חילוני לגמרי, ואני פשוט לא מרגיש שם בנוח, נגיד את זה ככה. ואני רציתי לעשות, כבר אז בזמן התחלתי לעשות, התחיל לעשות גיור, ואני לא יודע איפה לעשות את זה. כאילו, שמעתי שאצל הרבנות יש הבדל בין לעשות גיור אצל הרבנות ובין לעשות את זה בעדה החרדית. בוא אני אעזור לך, יש פה יהודי גם כן שזכה להיות גר צדק. הוא ידריך אותך, הוא עשה פעם אחת ועשה גיור לחומרה אחר כך. כי מה שגיירו אותו בתחלה הוא הבין זכרת. טוב. אז הוא לא שמח עליהם, עשה גיור לחומרה. אז הוא איתנו, הוא ידריך אותך עד כמה שהוא יודע, ובעזרת השם נעזור לך להתגייר ולהיות כמו שצריך. תודה רבה, תודה. שריך. כן. שאלה נוספת פה, שורה ראשונה, אחר כך זה הבחור שם, תן לו פה, שורה ראשונה. כן. ערב טוב, כבוד הרב. כן. הרצאה הערב לרפואת... בסדר, כן. הרצאה הערב לרפואת שני נשים. שתי. שתי נשים, שאחת מהן זה אמא שלי.
שהמצב שלהם הוא לא טוב, וגילו אצלם את המחלה, ואנחנו מנסים, אנחנו עשינו את ההרצאה הזאת כדי שבאמת לאגור זכויות, כמו שהרב אומר תמיד שזה חשוב, לרפואתם, וזה לא שאלה, זה בקשה מכל הקהל, אם אפשר שכל אחד יקבל על עצמו מה שהוא יכול, הלכה, מה שאפשר, לרפואתם, כדי שנראה בעזרת השם ניסים, ובזכות הברכה של הרב נזכה לישועות. אמן. כן, אז בואו נעשה ככה, יהודים יקרים. קודם כל, מי שרוצה באמת להיות שותף בהפצת הדיסק המנצחים, אנחנו נתנו לחלק מכם, חלק לא קיבלו, יקבלו בכניסה. בדיסק המנצחים יש 17 דקות של הוכחות. למה המנצחים באמת במלחמות ישראל זה לומדי התורה ולא אחרת? ויש עוד סרט שם של שעה פלוס, שזה מה יהיה באחרית הימים עוד מעט. ואני תכף אגיד לכם איזה מאמר קצר, מה יקרה באחרית הימים עוד מעט. אתם יודעים שהכל פה מתלקח בגולן, שם יש תנועה עירה של כוחות, בגלל ששם יוניפיל עוזבים. אחרי 37 שנה, האום בורח. והרצועה שם של כמה קילומטרים נשארת פנויה, והחיזבאללה רוצה להיכנס ואל-קאידה, ועכשיו האמריקאים וישראל וירדן וכולם מנסים כל אחד שלא ייכנסו לשם, כי אם ייכנסו אז יהיה שם גם טילי סקאד וגם כימי שיש לחבר'ה האלה, ואז ממילא המצב לא טוב, כי זה לא אנשים נורמליים. הכל עומד להתלקח כבר הרבה זמן, אבל הקדוש ברוך הוא משום מה ככה משאיר את הדברים עדיין. הם כנראה זוממים, כשיגיע אובמבה לפה, אז בשעה שהוא יהיה פה הם ישתדלו לעשות משהו, להפציץ, לתקל, לעשות פיגוע, משהו הם ירצו לעשות בזמן שהוא יהיה פה, כאילו להפריע את הביקור וכו'. אז המצב לא קל. וגזירת הגיוס זה לא סתם גזירה, זה לא על עולם התורה רק כמו שחושבים, זה על כל העם היהודי. כי בלי תורה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, לא שווה לקדוש ברוך הוא להחזיק את העולם בכלל. הוא לא ברא את העולם בשביל שיסתובבו אנשים וילכו עם קוצים וישירו ויוכלו וילכו לישון. בשביל זה הוא לא ברא את העולם. אם אין מי שמכיר את הבורא ויודע מה הוא רוצה ומה התכלית, אין טעם בעולם. ומי יכול להכיר בכלל מה התכלית אם הוא לא קורא את ספר הספרים שנתן הקדוש ברוך הוא? איך הוא ידע? צריך לדעת ההוראות של היצרן. אז לכן כל מי שרוצה להיות שותף וזכאי בעמדת התורה, בקיום התורה, להראות לקדוש ברוך הוא, אני מוכן לתת ממה שנתת לי, נתת לי קצת כסף, בקצת הזה מהמעשרות, אני רוצה לתרום למטרה הקדושה הזאת, שיכירו יהודים, 500 בתים, בתי אב, יכירו, מה הערכה של התורה, נשנה את המאזן הזה, זה יכול להשפיע גם על המנהיגים בהמשך. אז כל מי שרוצה להשתתף בזה, המניה היא של 100 שקלים לחודש, 10 תשלומים, זה 3 שקלים ליום, שקל לתפילה. כל אחד נותן צדקה שקל אחד בתפילה. 3 תפילות זה 3 שקלים. אז אתה נותן מראש כבר לכמה חודשים קדימה, ואתה קונה בזה לא סתם שקל, אלא דיסקים שיכולים גם להחזיר יהודים בתשובה וגם לשנות את הגזרה. זה לא אומר אם יושפע הצופה, זה אומר אם הקדוש ברוך הוא יראה את הניסיונות שלנו לשנות את המצב, זה מה שישפיע. כמו שלא ייתכן שמתתיהו וחמשת בניו יצאו למלחמה נגד יוון, זה מתחיל? זה לא מתחיל. אבל הם עשו את ההשתדלות במסירות נפש, אותנו לא מעניין התוצאה, אותנו מעניין מה צריך לעשות. צריך ללחם ביוונים, זה מה צריך לעשות. אנחנו צריכים להביא את ההכרה ליהודים, ישפיע או לא, זה לא ענייננו. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות. אז כל מי שזוכה בזה זה דבר גדול מאוד, נחלק פה הוראות קבע, כל מי שירצה יקבל גם ברכה
היום למי שלא יודע, הברכות שלי הרבה יותר חזקות מה שהיו בעבר, בגלל שאין לי עבירות. כידוע לכם שמי שיוצאים נגדו, אז נמחקים לו כל העוונות, ודבר שני, קיבלתי את כל הזכויות של הרבנים. אז ממילא, אני עשיר גדול, ואני אשמח מאוד לברך אתכם. אז כל אחד ימלא גם את השם ושם האמא, ואני אברך. כל מה שאתם עושים עכשיו, זה יהיה לטובת החולים, ולעילוי נשמת, והברכות שאמרנו פה, כי כל הערב הזה נעשה בזכותם ולזכותן. זאת אומרת, אם לא הם, לא היינו מתוועדים פה היום. אז זה יהיה לטובתם. מעבר לזה, מי שמהקהל הקדוש מוכן ללמוד שתי הלכות ביום של לשון הרע, או הלכות אחרות אם קשה לו, במשך חודש ימים לרפואתן, ירים את היד אשרה ואשרה חלקו, ושלא יזדקק שיתפללו בעבורו לרפואה בעזרת השם. שתי הלכות במשך חודש זה לוקח עד 5 דקות ללמוד שתי הלכות. להרים את היד גבוה, זכות המצווה תגן עליכם בעזרת השם יתברך. מה? ודאי, זה עוד יותר. כל מה שתוסיפו יהיה לזה. עכשיו יש פה יהודי בשם משה, אהרון יוסף, נמצא פה אהרון יוסף? אהרון יוסף, אני רוצה להעניק לך תפילין שאתה תניח אותם בעזרת השם קבוע, אבל, כן? כך, זה שיהיה בעזרת השם גם לרפואת שתי האנשים היקרות. עכשיו, מי מהגברים רוצה כיסוי ראש? תאספו לי את האורות קבע שאני מברך. מי רוצה? מהגברים לא כיסוי ראש. ציצית. ציצית, הנה בבקשה. כן. כן. בבקשה. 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 רגע. איך אני אגיע? את לא צריכה ציצית. תכף, תכף. כך. בבקשה. נשים שרוצות כיסוי ראש. בבקשה, תן להם שמה. תעבירי שמה. וגברים שרוצים כיפות, בבקשה. בבקשה. תעבירו להם. כן. תאספו לי את ההוראות קבע שאני מברך גם את האנשים, בבקשה. לא, רגע, לשבת, לשמן. אין, לא נגמר, נגמר הכל. חיה בת עופרה זיווג הגון והצלחה ליוסף בן נילי. כן, לשבת. בינתיים מי שרוצה ימלא את ההוראת קבע, זכות גדולה, תדעו לכם. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה שהבטחתי, מה יקרה עוד מעט באחרית הימים. כתוב בגמרא בסנהדרין דף קוף יוד א' בפרק חלק, הפסוק אומר בירמיה, כי אנוכי בעלתי בכם ולקחתי אתכם אחד מעיר ושניים ממשפחה. אמר יש לקיש דברים ככתבן. אמר לו רבי יוחנן, לא נאי חלה למראה יהודה, אמרת לו האחה, אלא אחד מעיר מזכה כל העיר כולה, ושניים ממשפחה מזכין כל המשפחה כולה. ובסוף הדף כתוב, ולקחתי אתכם לי לעם, ונאמר והבאתי אתכם, מקיש יציאתן ממצרים לביאתן לארץ. מה ביאתן לארץ? שניים מתוך ריבו, אף יציאתן ממצרים שניים משישים ריבו. אמר רבה וכן נעימות המשיח. משהו מבהיל. אז תשמעו מה כתוב כאן. אני לא אקרא לכם את הכל בלשון תלמודית לימודית, אבל אני אומר לכם מה אומר הדברי יואל.
הוא אומר, לפי מה שקראנו, תצילנה האוזניים. הייתכן שלא יישארו חס ושלום נעימות המשיח על השניים? מתך 600 אלף, מכל 600 אלף יישארו שניים. זה מה שישארו. איך אפשר לעלות על הדעת את דברי רבא, כמו שהוא אומר אותם, ככתבן? ועוד דבר קשה, שכתוב שאחד יציל עיר, לפי דברי רבי יוחנן, ושניים יצילו משפחה. אם אחד מציל עיר, אחד מזכה את העיר כולה להצילה, בתוך עיר יש כמה משפחות. ואם יש כמה משפחות והן מוצלות על ידי האחד, למה צריך עוד שניים שיצילו משפחה? קשה. ולפי ריש לקיש, רק אחד מעיר ינצל, ורק שניים ממשפחה ינצלו. איך זה מסתדר? אלא בירמיה ה' כתוב בפסוק, וכך מפרש הרד"ק. הפסוק אומר, שוטטו בחוצות ירושלים וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה. זאת אומרת, אם תצאו לחפש, לא תמצאו אנשים שמסתובבים ברחובות, שמשוטטים ברחובות, לא בחוצות ולא ברחובותיה, שעושה משפט מבקש אמונה. אדם שמוכיח את הציבור ללכת בדרך האמת ונותן דוגמה אישית ועושה מה שצריך לעשות. לכו תראו אם תמצאו. ויקשה הרד"ק זיכרונו לברכה, כי הנה היו בירושלים חסידים ועבדי השם, כמו שמבואר בפסוקים בכמה מקומות. אז איך אומר ירמיה הנביא, אם תמצאו איש עושה משפט מבקש אמונה? הוא אומר, הוא פרש אדונו אביו, כי ירמיה אמר דווקא בחוצות ירושלים וברחובותיה, אם תמצאו. כי החסידים שהיו בירושלים היו מתחבאים בבתיהם, ולא היו יכולים להתראות ברחובות ובחוצות מפני הרשעים. פחדו, פוחדים להתערב, פוחדים להגיד, פוחדים לגעור, להוכיח, פוחדים. וכן פרש השלה הקדוש, שלכן אמר הכתוב בחוצות וברחובות, כי אלמלא לא היו יראים מן העם לעשות משפט ולבקש אמונה ברחובה של עיר, אז היה בכוחם להגן עליהם. זאת אומרת, מי יש לו כוח להגן על עיר, משפחה וכו', זה רק מי שלא מפחד ואומר את האמת בכל מקום. השלה הקדוש אומר, אם לא היו יראים מן העם לעשות משפט ולבקש אמונה ברחובה של העיר, אז היה בכוחם להגן עליהם. וזה מה שאמר ירמיה, שוטטו בחוצות ירושלים ובקשו ברחובותיהם, תמצאו שם איש עושה משפט ובקש אמונה, ואסלח לכל העיר בזכותם. תמצאו לי אחד כזה. כמו זה פרש אבן עזרא על הפסוק, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר ונסעתי לכל המקום בעבורם. חמש ערים היו בגזרה של חורבן ושריפה, סדום ועמורה וחברותיהן. אז היה צריך 10 לכל עיר, 50 ביחד. כי פחות מ10 אי אפשר להציל. כי במבול לא היו 10, אם היו 10 לא היה מבול. אבל לא היו 10 בעולם. ואם יש 10 יכולים להציל, אז היו צריכים 10. ונסעתי לכל המקום בעבורם. לכן אומר אבן עזרא, זה מה שכתוב. אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, שהם יראים את השם בפרהסיה.
וכן שוטטו בחוצות ירושלים. כמו שבחוצות ירושלים אמר ירמיה הנביא, שאם תמצא אלה שהולכים בחוץ ואומרים את מה שצריך להגיד, אני אסלח לכל העיר. אם תמצא את זה, אז אותו דבר אם תמצא בסדום 10 אנשים שלא פחדים ללכת ביראת שמיים בפרהסיה ולהוכיח את העם, אז אני יכול להציל אותם. אז מה כתוב בהמשך? לזה לא התפלל אברהם, אלא על אותן צדיקים שהן בצדקתן בתוך העיר, בפרהסיה, אבל באלו שיראים להגיד את האמת ולהוכיח בשער בת רבים, ידע אברהם שאין בכוחם כוח הגנה להיות העיר נמלט בזכותם, ולא ניסה להתפלל בזכותם. אתם שומעים? אברהם אבינו לא התפלל על צדיקים מתחבאים, רק על כאלה שהם הולכים בפרהסיה. החפץ חיים אומר ששם בעבר, היה להם ישיבות, ישיבות שם בעבר, הכי מפורסמות בעולם, הראשונות בעולם. אברהם, יצחק ויעקב למדו אצל שם בעבר תלמידים שלהם. אבל ממי יצא האומה הישראלית? לא משם בעבר שלא הוכיחו ברחובות, אלא מאברהם אבינו, שהוא עמוד האמונה. זאת אומרת, אתה יכול להיות תלמיד חכם גדול ועצום, ויהיה לך ישיבה גדולה עם אלפי תלמידים, אבל לא יהיה לך זכות להגן על העיר, כי אתה לא עושה את המלאכה שנדרשת להוכיח את העם בחוץ, ולתקן את אורחותיו. אין אחד שאין לו כוח. לא בא לו בסדר, זה לא יש אין לו כוח. לא משנה, לא משנה. אתה צריך לעשות את מה שצריך, וזה לא משנה יש כוח ואין כוח. אדם צריך להגיד את המשפט ולבקש אמונה. זה הכל. מה השם יעשה זה לא עניינך. אברהם אבינו אחרי שתי דורות לא נשאר לו מכל אלה שהוא גייר כלום. והתורה אמרה ואת הנפש אשר עשו בחרן, ובזכות זה קמה אומה ישראלית. אני לא ביקשתי ממך תוצאות, אומר הקדוש ברוך הוא. אני ביקשתי ממך עשייה. אתה תעשה, והקדוש ברוך הוא ייתן לך. אז לכן, לפי זה אפשר לומר בכוונת חכמים זיכרונם לברכה, שאחד מהעיר מזכה את כל העיר כולה. היינו בצדיק שהוא בא בתוך העיר ומוכיח בשער בת רבים. אז יש לו כוח הגנה להציל את כל העיר. זאת אומרת, אם הצדיק נמצא בתוך העיר ומוכיח בשער בת רבים, יש לו כוח הגנה להציל את כל העיר. ומה זה שנאמר שניים ממשפחה? מדובר על צדיקים שמוכיחים רק את בני משפחתם. אבל אין להם התקשרות עם בני העיר להטיב את מעשיהם, על כן אין בהם כוח הגנה להציל את כל העיר, רק את בני משפחתם, וכוח זכותם מועטת משל הראשונים. לכן צריך שני צדיקים להגין על בני המשפחה. ואם את גם בני המשפחה הם לא יוכיחו, לא יוכלו להציל גם אותם בכלל. זאת אומרת, מי יהיה לו כוח להציל בדור האחרון? מי שהוכיח את הרבים. מי שלא הוכיח את הרבים לא יהיה לו כוח. אז זאת אומרת ההצלה תלויה בזה. עכשיו שימו לב. על פי זה יבואר אצלנו מה שאמר ריש לקיש ורבי יוחנן. הנה מה שאמר אחד בעיר ושניים ממשפחה, דברים ככתבן שינצלו רק אחד מעיר ושניים ממשפחה, אומר יש לקיש. זה הפשט של הפסוק. דברי רבי יוחנן זה שאחד מעיר מזכה את כל העיר כולה. שניים ממשפחה הכוונה שמזכה את כל בני המשפחה. זה דרשה של חכמים. וככה אומר המהר"י קרא זיכרונו לברכה. ולקחתי אתכם אחד מעיר וכולי, אמר הקדוש ברוך הוא, אילו הייתי ממתין שיהיו כל בני הדור צדיקים, לא הייתה מידת הדין נותנת שתהיו נגאלים לעולם, אלא בזכות אחד צדיק שימצא בעיר, ובזכות שני צדיקים שימצאו במשפחה,
והבאתי אתכם ציון. זה המדרש. והפשט הוא, אני עתיד ללקט אתכם אחד בעיר ושניים ממשפחה, והבאתי אתכם ציון. איך זה מסתדר עכשיו? אז איך יהיה בסוף? יהיה ככתבן שרק ינצלו אחד ושניים? או שזה יהיה כמו הדרשה של חכמים, שבזכות אחד מצילים עיר ובזכות שניים משפחה? אז תקשיבו מה מסביר הדברי יואל, רבנו הקדוש. שאם ידין הקדוש ברוך הוא אותנו כפי שורת הדין הגמור, לא יימצא זכאי בדינו וראוי לגאל בזכות עצמו, כי אם אחד מעיר ושניים ממשפחה. ומועטין הם אשר יוכלו לעמוד נגד הדין הקשה, כי החשכות וההתגברות של כוחות התומעה יהיה גדול מאוד בדור האחרון בעקבתא דמשיחא, ומי יוכל לעמוד בניסיונות הקשים האלה? זאת אומרת, על פי האמת, אם בודקים אותנו כמו שאומרים ברנטגן, מי יכול לעמוד בכלל בדין קשה? רק אחד מעיר ימצאו ושניים ממשפחה. זה על פי הדין האמיתי. מי נקי, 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 נקי. וזה הפשט של המקרא שאמר עליו ריש לקיש דברים ככתבן, שלא ימצאו אלא אחד בעיר ושניים ממשפחה שימלטו בזכותן עצמן. אבל הוא לא מדבר חס ושלום שהשאר יקרתו. בחס ושלום לא אומר שהשאר יקרתו. לכן גם ריש לקיש סובר שהדרשה של חכמים זכרונם ברכה מוכרחת ותתקיים. דהיינו שאחד שימצא זכאי יגין על כל העיר, ושניים יגינו על כל המשפחה. אלא הם לא ינצלו בזכות עצמן. מה נפקא מינה אם ככה? הנפקא מינה, אתם יודעים מה היא? שמי שאוכל מה שלא שלו, מתבייש להסתכל בפנים של מי שהוא אוכל אצלו. זאת אומרת, אותם שיזכו בזכות עצמן לא יהיו בושים, לא תהיה להם בושה. ויקבלו פני משיח צדקנו בישועה האמיתית בנחת ובשמחה. אבל שאר האחרים יהיו בושים מצד מעשיהם. זאת אומרת, כשהמשיח יבוא, יהיו כאלה פדיחות. למי? בעיקר לרבנים. כי הוא לא יקרא להם בכלל. רק לאחד מעיר. מי זה אחד מעיר? זה שהלך וכיתת את רגליו ודיבר והוכיח את העם כל הזמן. ושניים ממשפחה. כל השאר, הוא לא יקרא להם. יעמדו שם עם פרקים ומגבעות והכל. לא קורא להם בכלל. אז אמרו שניים ממשפחה זה שני צדיקים שהם לא מדברים ברחובות, אלא רק מדברים עם המשפחה שלהם בתוך המשפחה, לעורר אותם על פי האמת. אז למה צריך למשפחה? משפחה זה פחות מה. למה צריך שני צדיקים? כי הם לא מספיק צדיקים. הם לא צדיקים כמו האחד שהולך בחוץ ומדבר עם עיר שלמה. הם רק דואגים למשפחה. אז הצדקות שלהם לא מספיקה, צריך שני צדיקים בשביל. אז את אומרת, יהיו בושות. היום כל אלה שמחשיבים את עצמם רבנים, ושיש להם קהילות, ויש להם בתי כנסת, בתי מדרש, מי יסתכל עליהם בכלל? מי יקרא להם בכלל? יש להם זכות להגן בכלל? אז את אומרת, הדברים כתובים ברור. זה הגמרא אומרת, לפי שתי השיטות. לפי השיטה של ריש לקיש, ולפי השיטה של רבי יוחנן. אז לכן צריכים לדעת, יהודים יקרים, שהקדוש ברוך הוא בסוף ידון אותנו ברחמים, ובאמת יהיה כוח בצדיקים להגן. אבל איזה צדיקים? אלה שהוכיחו ברבים. אחד מעיר ושתיים ממשפחה. לכן צריך להבין, העבודה האמיתית זה לא להסתכל על התוצאות. אם אתה מצליח להשפיע או לא מצליח להשפיע, חייבים לומר את האמת בכל מקום.
כשאני יצאתי להוכיח את הנושא של הזמרים הפסולים, אתם חושבים שאני לא ידעתי שיהיו הרבה אנשים שיהיה להם קשה ואפילו ידברו שרה כנגדי? ידעתי. אי אפשר להאשים אותי שאני לא מבין עניין. אבל את מי זה מעניין בכלל מה יגידו אנשים? צריך לשאול כל אדם מה יגיד הקדוש ברוך הוא. אם אתה יודע שאסור ואתה יכול להגיד שאסור ואתה לא אומר, אתה תטבע. כל שיכול להוכיח בתוך ביתו ואינו מוכיח נתפס בעוון ביתו. כל הבית שלו שעברו עבירות זה בצוואר שלו. כל שיכול להוכיח בתוך עירו ואינו מוכיח נתפס בעוונות של כל העיר. כל שיכול להוכיח בכל העולם כולו ולא מוכיח, הוא מתחייב על כל העולם כולו. לעומת זאת, משה זכה וזיקת הרבים, זכות הרבים תלויה בו. אז זאת אומרת, אתה יכול או לזכות בכל או להפסיד בכל. אז אל תחשוב שאתה יכול להגיד, אני לא יכול להוכיח. אין דבר כזה. מצווה תוכיח, תוכיח את עמיתך על כל איש מישראל וכל אישה מישראל. חובה, מה לעשות? ורבי יונתן אייבשיץ, זכר צדיק לברכה, היה אומר בדרשות שלו, שכל אחד מהקהל יכול להוכיח יותר טוב ממנו. לא, הוא לא אמר סתם, הוא אמר ברצינות. הוא אמר, כי אם אני אומר, הוא לא אמר את זה על עצמו, אבל אני אומר את זה, הוא אמר כעין זה, מה זה? הוא מלאך, הוא יכול לשמור על הכל. מי אני בכלל? הוא מדבר איתי בגובה שלו? מה, אני יכול לשמור מה שהוא אומר? אז לא יקבלו ממנו. אבל אם יאמר לו אחד חברו מהבית כנסת, מהבית מדרש, אומר לו, בוא נתחזק בזה, בוא נעשה את זה. או למה אתה לא עושה את זה? או למה אתה לא מקפיד בזה? מה הבעיה בשבילך? אז אם אומר לו אחד בן גילו, ברמה שלו, אז הוא יכול לקבל את זה יותר קל. כי גם הוא יכול, אז למה אתה לא יכול? אנחנו אותו דבר. אז הוא אומר שכל אחד יכול. וכשהגמרא אמרה שכל צדיק וצדיק יכול לחיות מתים, אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר שאתה יכול להיות צדיק, ואתה יכול להיות צדיק, ואתה יכול להיות צדיק בחיי מתים. הרגע, עכשיו, אתם הערב יכולים לחיות מתים, הערב. איך? אם החזרת בן אדם אחד בתשובה, חיית מתים. איך מחזירים בתשובה? אומרים לו כמה דברים, הוא שמע אותם, החליט שכן, הרווחת, חיית מת. כי הרשעים קרויים מתים. ואתה חיית מת. לנצח. לנצח חיית מת. זה לא הנשמה של מדה, שזה לעוד כמה שנים. זה לנצח. כמה זמן זה נשאר? מה זה משנה? לנצח. אפילו אם הוא חזר בו, אתה לנצח חיית אותו. הצלתי בן אדם מתביעה. אחרי שבוע הוא קפץ מהגג. אני הפסדתי את המצווה? אני הפסדתי את זה שהצלתי אותו? מה פתאום? אני הצלתי אותו. זה שהוא רוצה להתאבד, לא בעיה שלי. בעלי תשובה שלא הלכו עם הדרך שלי וחזרו בהם ועוד הפנו עורף, החזירו לי את הכל. תודה רבה, קיבלתי הכל בחזרה. לא הפסדתי, אף פעם אני לא מפסיד. אני בכל מצב מרוויח. מי שאיתי מרוויח. מי שנגדי עוד יותר מרוויח. אז אין לי שום בעיה. לא הבנת? מי שלא נפל מקבל שכר כנגד כולם. אברהם אבינו כל העולם נפל. מנוח ועד אברהם 10 דורות באו והכעיסו לפני הקדוש ברוך הוא. עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. אנחנו כבר נברך אותה. אם כן, צריך להבין רבותיי, לא להתייאש. הכוח שלנו הוא גדול מאוד. גדול מאוד. כל יהודי במתק שפתיו יכול לשנות בן אדם. לשנות גורלות. כן. תן לו. רגע, תגיד מהתחלה. תגיד. אני
יש איזה בן אדם אחד שתגיע מהחדשות, אומר תמיד צריך להיות עם המדינה, הדתיים האלה, פנאטים וזה. אני אומר לו, אתה משוגע, והוא לא מבין. הוא תמיד מזלזל בתורה, ואני בא להוכיח אותו, הוא מתחיל לקלל את הרבנים וזה. כן, אז מה אתה רוצה להגיד עכשיו? אז אם אני אבוא להוכיח אותו, אז הוא יקלל את הדתיים ואת הרבנים, ואחר כך אני כאילו מחתיא אותו. על זה אמר שלמה המלך, אל תוכח לעץ, פניס נאיקה, הוכח לחכם ויהווקה. זה כבר אין טעם לדבר איתו. עכשיו חפש מישהו אחר, אל תתקע עם אחד. כן. לא נורא. לא נורא. גם אברהם אבינו היה בדור של ליצנים. אז מה הבעיה? והוא הצליח לשנות את העולם. צריך סבלנות. כן. עוד אחד אחרון. תן לו כך כך. כבוד הרב, אם יש בן אדם שחזקת אותו בשמירת שבת, הוא שומר שבת שתיים, ואחרי זה בא לו ניסיון והפסיק לשמור. אז זה נחשב כאילו חזקת אותו לשני שבתות? לכל החיים. ו? לכל החיים אתה זכית. ובכן, משפחת הודיה ורוני זיתון יזכו לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה בכל מעשה ידיהם. ואלה שלא זכו לתת תרומה, השם יזכה אותם וישפיע עליהם שכל, בינה, בדעת, להשתמש בכסף נכון, כי אין אפשרות להשתמש בכסף יותר טוב ממה שאני מציע, כיוון שבשקל אפשר לקנות חיים. אני לא מכיר מקום שאיזה צרכניה שמוכרת דברים כאלה. אז גם אם אדם אפילו לא הצליח להשפיע, שתדעו, עצם הניסיון מעלה עליו כמי שהציל ועשה. כמו מי שמסית לעבודה זרה, אפילו שהוא לא הצליח, העונש שלו מתקיים. סקלה, מי שניסה להסית מדרך מיטה לדרך חיים יהודי או יהודיה, בשמיים נחשב שהוא הצליח, אפילו שהוא לא הצליח, כי זה מה שהוא רצה. אז תבינו שכמה שאתה נותן יותר להצלת אחינו בית ישראל, כך אתה זוכה ודאי. מי שלא עושה זאת, חסר דעת. תהיו בריאים, לילה טוב, בכל טוב.